ניכור הורי זה מנעד. זאת אומרת שזוג נמצא בקונפליקט גבוה, אז הרבה פעמים נזרקות לחלל האוויר כל מיני אמירות כמו למשל, כן, אמא שלך, אתה מתנהג בדיוק כמו האמא שלך, וכן, אבא שלך הוא כזה, הוא לא בדיוק מצליח בעבודה, והוא מוציא את כל התסכולים עליך, ואני מבינה אותך, וזה באמת רמות מאוד נמוכות של ניכור, שהן קיימות, לא נתייפייף. נגיד שבאמת בקונפליקט גבוה של גירושים, אנחנו שומעים אמירות כאלה. אבל אין ספק שיש קו פרשת מים, שבו אנחנו מתחילים לראות ולהיות עדים לניכור פיזי, זאת אומרת, הילדים מפסיקים לבוא לאבא, כי יש שם חטיפה רגשית, יש שם הזדהות עם האמא כקורבנית, או הזדהות עם האבא, שהוא בעצם האמא כביכול מתעללת בו, ואז הילדים מתחילים לפתח אגרסיות כלפי הצד השני, להגיד אך ורק את הדברים שההורה רוצה לשמוע, וזה כבר תופעה מאוד חמורה.